אני רוצה שניפרד. מה? שיור, איזה קלה. רגע, אז מה את אומרת פה בעצם, שאני לא מספיק טוב בשבילך? אתה מדבר, באיזה קטע אתה רוצה לעזוב אותי? זאתי? זה בגללה? בגלל הפושעת? היא לא פושעת, היא תמימה דעים קורבן של הנסיבות. ואת, מה הבעיה שלך? בן, יש מישהו. באיזה מובן? זה מיגל. מיגל? הכלב הטרויאני הזה? את האף אני אקור לו. אבל זה לא רק הוא, זה... אני הבנתי שאני... אני רוצה שינוי. אני צריכה להמציא את עצמי מחדש. שוב? הפעם באמת. זה עוד מוקדם מדי לדבר על זה, אבל... אתה תהיה הראשון שתדע. לא, בעצם השני. לא, שלישי. סופי? סופי, שלישי. ו... תהיה עדין עם מיגל. טוב, לא באף. הוא צריך את זה לעבודה. שף סביר שלא יודע להריח חם ולא שווה כלום.